אהלן חברים, ליאור לוסטיג. אייל מלמד, נעים מאוד, אהלן. נעים מאוד, ואנחנו ממש אחרי הכנס הענק, נדלן אקספו העשירי, אייל מלמד, טס במיוחד ממיאמי, אני הגעתי מניו יורק לעשות לכם את הכנס שלנו. והצלחנו למצוא זמן ממש, 4 שעות לפני הטיסה שלך, ו-24 שעות לפני הטיסה שלי, איכשהו דחפנו פה בין לבין. טוב, באנו באמת לאולפן ובאנו לצלם. ובוא דבר ראשון נשמע, מה חדש במיאמי? וואו, מיאמי קודם כל היא מדהימה, כי אנשים ששומעים מיאמי ולא היו במיאמי הרבה זמן, אפילו 4-5-6 שנים, אז זה לא אותו דבר. כמו שאתם רואים שתל אביב עלתה והתפתחה, ואני לפחות רואה את זה, איך פתאום יש פה גורדי שחקים ומגדלים והכל, מיאמי באמת עברה שינוי קיצוני 180 מעלות, התפתחה מבחינת אוכלוסייה, מבחינת נדלן, מבחינת אטרקציות, אוכלוסייה, כל הדברים בעולם השתנו מאוד לטובה. במיוחד אני הייתי אומר שבקוביד ב-2020 היה שינוי מאוד רציני שמאז שסגרו את כל העולם ואת ישראל ואת קנדה ואת ניו יורק ורון דה סנטיס הגוורנר שלנו החליט שהוא הולך נגד הזרם. פתח את כל המסעדות, לא היה חובת מסכות, לא היה בידודים, לא היה את כל הדברים האלה, לקח חימור ויצא טוב כי המון אנשים שנמאס להם לשבת בבתים בבידודים אמרו בוא ניסע למיאמי, בוא נראה, בוא נגלה והתאהבו. ומה שקרה זה שהרבה שעובדים למשל בהייטק וקיבלו את האפשרות לעבוד מהבית, אז במקום לעבוד מניו יורק, מאיזה דירת סטודיו קטנה מאוד יקרה, נסו למיאמי, ראו שבכסף שלהם הם מקבלים מרחבים ובית פרטי ובריכת שחייה, והם עובדים, יש להם חדר שלם שהוא מוגדר אופיס, וראו כי טוב, לא רוצו חזרה לחזור לסטודיו שלהם. אני יכול להגיד באמת שחצי מהחברים שלי בתקופת הקורונה עברו לפלורידה, הרבה באמת לאזור הזה של מיאמי וקופר סיטי וכל האזורים האלה, ובאמת בניו יורק, אני זוכר בזמנו עוד הייתי שכיר לפני 3 שנים, ואמרו לנו בעבודה, באמת מי שלא מקבל את הזריקה, לא בא לעבודה, ואתה חייב כל היום להיות עם מסכה, ופתאום אין ברודווי, ואין הצגות, ואין זה, אז הרבה חבר'ה באמת במיאמי אמרו, מה יש לנו לעשות פה? בניו יורק, במנהטן, אמרו, מה יש לנו לעשות פה? אמרו, טוב, בוא נעבור דרומה. אין הצדקה למחירים הגבוהים האלה של ניו יורק, וזה מצחיק, כי כשאני עברתי למיאמי בשלהי 2015-16, לפני כ-9 שנים, וסיפרתי לחברים שלי בישראל שאני נוסע לניו יורק, הם הרימו גבה. אתה יודע, אמרו, מה ניו יורק? סליחה, מה מיאמי? אתה נוסע למיאמי? מה יש במיאמי? ומה הם הכירו? הם הכירו את מיאמי כי ב-2008, אחרי שהשתחררנו, הם נסעו למיאמי לקונקשן בדרך לטיול הגדול לדרום אמריקה, העבירו שם 20 שעות, ב-2008, והם חושבים שהם מכירים את מיאמי. שמיים וארץ, זה לא אותה מדינה, זה לא אותו עיר, זה לא... זאת אומרת, מה שהשתנה בעיקר, באמת, מאז 2019, 2020, וכאילו בתקופת הקורונה, הרבה אנשים שעברו לפלורידה, עברו למיאמי, והחליטו להישאר. הרי מיאמי, פלורידה בכלל היסטורית, הייתה אזור פרישה, עוד סיינפלד צוחק על זה עוד משנות ה-80, בוקרטון, הוא ממציא איזה, לא יודע, קופרטון, משהו כזה, שההורים שלו באים ועוברים למיאמי, ובאמת כל האנשים המבוגרים, וכל הפסטיליטיז של הניתוחים הפלסטיים, וכל הדברים האלה, ופחות מקומות תעסוקה, ובאמת אנשים שבאים, כל הנושא של הקונדוס, שבאמת נזכיר את כל מה שנושא עכשיו עם הקונדו, הקריסה של הבניין, וכל התמורות שקורות עכשיו, שבאמת בעלי קונדוס ישנים צריכים לשלם פתאום $100,000 לבוא ולתקן, אז באמת ניגע בכל הטרנדים האלה, בכל הדברים האלה, באמת מה הולך עכשיו ומה הלך בקורונה. אנחנו גם יודעים שחלק שעברו נשארים, חלק עושים ריברס, לחלק זה יותר מתאים, לחלק זה פחות מתאים, עברו 361 אלף איש מניו יורק, סטטיסטית, עברו לפלורידה, 3,000 איש ביום, וכמובן, לא יודע, חבר שלי לדוגמה שיש לו מסעדות, 11 מסעדות במנהטן, עבר, קנה בקופר סיטי בית, והוא קיבל, היה כסף חינם כמעט, על כל מסעדה, כל LLC, מה שנקרא, קיבל $200,000, השקיע את הכל במיאמי, היה הדפסת כספים אדירה, M2, מה שנקרא, הפדרל ריזרב, והרבה מאוד כספים זולים, ואני יודע, לקוחות שלנו, כאילו בפייננס, מכרו בתים בסיאטל ב-$3 מיליון, ומבחינתם, בקורונה, הרי היה תורים ארוכים, אנחנו היינו כמעט בחוזה בקופר סיטי, אז עשיתי ריפייננס אחרון של בתור אמריקאי, לקח 11 חודשים לסיטי בנק, היום אנחנו עושים כאילו ב-DSCR loans, מה שישראלים עושים, ומה שהחברה שלנו עושה, לוקח בין 14 ל-30 יום להלוואה, אבל הלוואה סטנדרטית יכול לקחת גם חודשים, במיוחד בתקופת קורונה, שה-underwriting של סיטי בנק יכול לשבת באוהיו, וכל מחלקה יושבת במקום אחר, אז כמעט היינו בחוזה
הם רצו 470, אני הצעתי 430, אבל לא יכולתי לסגור כי הייתי תקוע עם המשכנתא שם, היום זה בטח, לא יודע, 800-900. וואו, מטורף, עלה מאוד, וכמו שאתה אומר, אני רוצה לחזק את הקטע של ההגירה החיובית, כי כשאני הגעתי למיאמי ב-2016, היה בפלורידה כ-20-20.5 מיליון תושבים, וממש לפני חודש אנחנו כבר ציינו את ה-23 מיליון אנשים, שזה מבחינה לג'יט, אתה יודע, שרשומים בספרים, יש הרדמון תיירים שלא באמת רוצים לצאת מפלורידה ונמצאים שם, אז המספר גדול הרבה יותר, ואתה מציין 3,000 אנשים ביום, זה מספרים מטורפים, זה לא... מה שמצחיק, אוקיי, ואני עוקב מן הסתם אחרי הפוסטים שלך, אנחנו גם חברים טובים וזה, ב-2016 אנשים חשבו שזה הפיק. אנשים אמרו, מה? אני זוכר, היה לך פורפלקסים בכמה? 300-400? 350 אלף דולר פורפלקס, שזה 4 יחידות בניין, מי שלא מכיר מה זה פורפלקס, בניין עם 4 יחידות, שכל יחידה בעצם זה דירה, 4 דירות, בניין שלם של 4 דירות, כל דירה מוזכרת למשפחה אחרת, ב-1,500 או כמה שלא לקחו, ואתה בעצם ממקסם את אותו שטח, מזכיר את זה ל-4 משפחות. והרי בארצות הברית, one to phone עכשיו רזידנט של כאילו יחידה. אז 350, אני זוכר אחד הלקוחות שלי מ-LA ב-2016, קנה ממני, ו-360, עכשיו הוא רוצה על זה 1,200,000, על פורפלקס בהוליווד ממוצע בינוני. אתה זוכר את הפורפלקס בקופר סיטי? היה 600 ומשהו, ובסוף ניסים, אמרתי לך ללכת על זה. קופר סיטי, אבל לא, כאילו, בסוף החליטו לא למכור. וזה גם עיר טובה עם בתי ספר A, זה לא איזה חור, אנשים אומרים אמריקה. יש שם רק איזה בלוק אחד של פורפלקס. נכון, הכל זה בתי יוקרה במיליון דולר, פתאום יש איזה שני רחובות כאלה של פורפלקסים, וזה לא, אתה יודע, אנשים שומעים אמריקה, אומרים, כן, יש גם בתים ב-100,000. לא, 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 אצלנו זה תל אביב. זה שאתה נמצא, זה גוש דן אני אומר, כי זה בעצם האזורים הכי טובים, הכי מבוקשים, הגירה החיובית, תיירות, עסקים, בתי ספר A בקופר סיטי למשל, זה אזור מצוין. זה לא איזה, אתה יודע, יש מלא שטחים בארצות הברית, אז קל גם למצוא בתים בזול. זה לא המצב. אבל בדרך כלל גם בכל פאקט מאוד טוב, כאילו הדופלקסים, טריפלקס, פורפלקס, לרוב יהיו פחות טובים, יותר מעוטי יכולת. גם בפלורידה עצמה שהיא אזור טוב, יש אזורים יותר ופחות כמובן. אבל מה שאני מניח שקרה שם, שבאמת קופר סיטי עלתה כל כך, דיברתי עכשיו עם נועם שפלטר, שגם השותף שלו הציג, והוא עבר לקופר סיטי. אבל כן, הוא סוחר עכשיו כי הוא עדיין לא מצא בית, נמצא לו. כן, אז הוא באמת עדיין מחפש. הוא אומר לי שבקבוצת וואטסאפ של האזור, שהוא עבר לשם לפני כמה חודשים, היה 80 איש, ועכשיו כבר 130. זאת אומרת, 3-4 משפחות עוברים לקופר סיטי ממש כל הזמן, ממש כל שבוע. זה טרנד כזה, מגיעים כולם לא יודעים לאן להגיע, מגיעים לאבנטורה הוליווד כזה, בדרך כלל זוגות עם ילד. מי שיש לו כבר 2-3 ילדים, שווה להם מאוד לעבור לקופר סיטי, כי שם בתי ספר הפאבליק סקול החינם הם מאוד נחשבים, מאוד איכותיים, ואז אתה חוסך המון כסף, כי פרייבט סקול זה אלפי דולרים. כי אחרת אתה משלם גם את הטקסס וגם פרייבט סקול. וברגע שאתה באמת, יש לך פאבליק סקולס טובים, אתה משלם רק את הטקסס. וגם מי שמעניין אותו בתי ספר, וזה מה שמוליך אותו, זה מעיד על המשפחות, שזה משפחות סך הכל טובות, שאכפת להם מהאדיוקיישן, ואכפת להם מהרמת לימוד של הילדים שלהם. זה מעיד על האזור, שזה אזור איכותי. עכשיו, מה שקרה, אוקיי, תבין. אני בזמן, ב-2000, שהיה שם בתים, נגיד, ב-450. היום אנחנו יודעים שזה זול, אוקיי? היום אנחנו יודעים שהיה אנומליה. מה זה אנומליה? היה לך, הרי בפלורידה באופן כללי יש אזורים מאוד ספציפיים עם בתי ספר טובים. נכון. בוקה רטון, קופר סיטי, ואתה יודע, יש בלייק נונה, נגיד באורלנדו, יש לך אזורים מאוד ספציפיים של בתי ספר טובים, ובכל ארצות הברית, מי שלא יודע, אחד מהפרמטרים הכי חשובים זה באמת הסקול דיסטריקט. ויכול להיות לך בלוק אחד, איפה שאנחנו בלונג איילנד, הבית ספר הוא 9-10 בתים מיליון, אתה עובר כמה בלוקים, אם אנחנו בסוף השכונה, אתה עובר לסקול דיסטריקט אחר שהוא 5, בתים עם חצי. זה מאוד מאוד חשוב לאמריקאים שרוצים לקנות בבית ספר טוב. ומה שהיה, היה אנומליה של בתים ב-$400,000, אבל מה היה כל העניין? תמיד שנים היסטורית היה יחס של ניו יורק פי-2, פלורידה חצי. הרי הסייקל של סיינפלד, שנות ה-80, 90 וכו', אתה עובד קשה בניו יורק, עושה את הכסף, אוקיי? ואז מגיע. פורש, מגיע לשנת 60, מוכר בית ב500,000, קונה אותו דבר ב-250, מוכר בית במיליון, מוכר... עכשיו, המחירים שאתה מדבר, עכשיו גם הבית שלי, לדוגמה בניו יורק, עלה, הכל עלה, מן הסתם בקוביד, אבל באותו זמן, 450 היה פחות או יותר, אמרתי, רגע, הבית שלי בניו יורק שווה 500, אוקיי? נגיד, עכשיו הוא כבר גם הכפיל את עצמו, אוקיי? ואז אתה... הכלכלה הישנה, כאילו החוט מחשבה הישן, שפלורידה זה מדינת פרישה, לא מגורים. השתנה לגמרי, זה כבר, השתנה. לא, זה כבר לא מדינת זה. פרישה, וזה נכון, זה היה הרבה שלא מכירים, חושבים שזה באמת המצב, וזה השתנה שמיים בארץ, וכשאני הגעתי לפלורידה,
אז הרבה אמרו לי, מה אתה עכשיו מגיע לפלורידה ב-2015, כבר אנחנו 5 שנים בעלייה מטורפת, אוטוטו זה נופל, אוטוטו זה יורד המון, יודע דבר, לא ילדים. אנשי עסקים שמחזיקים נדלן, כולם אמרו לי, אתה מפספס את הרכבת, זה לא הזמן עכשיו להיכנס פה לנדלן, אתה טועה. ב-2015, תקשיב איזה דילים היו ב-2015, עשיתי סיבוב עם האוטו באזורים טובים, אני זוכר בנורת מיאמי ביץ' למשל, אזור מדהים, מעולה, קהילה, מים, קרוב לחוף הים, אזור פצצה, והייתי שם עושה סיבוב, מתקשר לכל מיני שלטים שראיתי ברחוב, בתים פרטיים מדהימים, 4-5 חדרי שינה ב-$220,000. אחי, היום אנחנו יודעים. זה 800,000, זה עלה פי 4. היום אנחנו יודעים שזה דיל. שמע, אני התחלתי את הנדלן שלי בבת ים, ב-2006-2007, בתים ב-400,000 שקל. אוקיי? היה לי אקסל של 100 בתים, אתה יודע, השקעה ראשונה שלי, אוקיי? 1,450, 1,350, אתה לא יודע שבדיעבד אתה תקנה את כל האקסל. אתה לא יודע את זה באותו נקודה. כשאני, אתה יודע, ב-2020, לפני הקורונה, הקורונה בכלל, הרי בפורום שלנו דיברו כאילו, העליתי פוסט, אפשר לחזור אחורה, מרץ-אפריל, ואני רציתי לדעת, מה לפי דעתכם יקרה בקורונה? 80% אמרו, תהיה קריסה. מלא אמרו. אתה יודע, אנשים לא ציפו. ב-2020 היו לי לקוחות שיצאו מעסקאות. היום אנחנו יודעים הכל בדיעבד. יצאו מעסקאות, אתה לא מבין. הדפסת כסף. אנחנו יכולים לנתח הכל בדיעבד. אתה יודע, הסתובבת. יש לי לקוח בקורונה ב-2020, לא היה לי הרבה פעילות. היה קצת ירידה במאי, יוני 2020, שהיה קצת... כמו אחרי מלחמה, זה פתאום מת. היה סי. אני זוכר שהיה אחד הלקוחות שלי, שזה לקוח שכבר קנה איתי כמה דירות. נכנס איתי לחוזה, הייתי מגיש המון המון הצעות. כל לקוח שרצה לקנות דופלקס, נגיד תקציב 250. כל הנכסים בין 250 ל-300, הגשתי הצעות, רציתי לראות מוטיבייטד סלר שמוכן לרדת. מישהו ירד מ-300 ל-$260,000. נלחצו. נכנסנו לחוזה. אמרנו, בוא ננסה להוריד קצת על שטויות, אתה יודע, דלת בפנימית שבורה, דברים קטנים. ניסינו להוריד אותם באיזה $8,000. המוכר אמר, לא, לא, אני לא, אל תיקחו את זה. היה קצת כאילו בצורה חצופה, הוא ענה לנו שהוא לא רוצה להוריד. אז הלקוח שלי, בקטע של אגו, אומר, ככה הוא אמר לי, טוב, בוא נצא מהעסקה. ואני אומר לו, אבל לא, העסקה מעולה. תגיד לי שהסוף טוב. רגע, הסוף מעולה בשבילי מעולה, אני אגיד לך. אז אני אומר לו, תקשיב, לא, אל תצא מהעסקה, ל-$8,000, אתה הורדת אותו 40,000 לפני שבוע, אז הוא לא ירד 8, הוא צודק, תכלס נכס שווה את זה, מה, על כמה דברים הקטנים ששבורים, תביא הנדים, אין סדר את זה, אפילו להגיע ל-8, לא להתקשקש. אל תבקש את כל ה-8, לא, איזה חוצפן שהוא ענה לי ככה, לא. אמרתי, אתה בטוח שאתה רוצה לצאת? כן, רוצה לצאת. העברתי את החוזה אליי, לא ביטלתי, זכותי, במקום לבטל, להגיד קנסל, אמרתי, אוקיי, בוא נעשה הסיין, לשם שלי, אני אקח את הנכס הזה. לקחתי את הנכס הזה ב-$260,000, שיפצתי אותו בעוד איזה 40, אני מושקע 300, זה נכס של $600,000 היום, סקשן 8 מכניס לי 2,800 ועוד 2,400, מעל $5,000, על עסקה שאני מושקע ב-$300,000, אתה חושב איזה תשואה מטורף, זה לא סיפורי סיפורים מלפני 20 שנה, לפני 3 שנים כולה. בוא נדבר על סקשן 8. אוקיי. סקשנית בקורונה, לייט. לייט. למה? הממשלה באה, אמרה לכל בעלי המשכנתאות, בואו תדחו את המשכנתה. כן. ומצד שני, הסוחרים אמרו, וואלה, אתה לא משלם את המשכנתה, אני עכשיו לא יכול לשלם. זה המדהים. אתה יודע, לא יכול לשלם. נכנס לך כסף בראשון לחודש, לא משנה, יש לדייר עבודה, אין לו עבודה, הכסף ייכנס. זה מה שאתה. אבל, בתור חברה, אתה יודע, וזה באמת בהרצאה שלי, בכנס, בתור חברה, אתה באמת שעושה מאות הלוואות, יש כל מיני שינויים כיום שחשוב שאנשים ידעו מתי למעשה איזה נכסים היום הם קונים. יש המון חבר'ה, יש לי לקוח מקנדה על הגבול של דיטרויט. אוקיי? הוא עוקב אחרי אחד מהגורוים, פייס מורבי וכל אלה, אתה יודע, זה? כן. שהם קונים, המטרה שלו, במאות, 500, זה המטרה שלו, אתה יודע, היטקיסט. כמו גרנד קרדון. היטקיסט על הכיס, זה? הוא רוצה לקנות עכשיו 500 נכסים בין 60 ל-80 אלף דולר בדיטרויט. אוקיי? היום אנחנו רואים יותר ויותר לנדרים, אוקיי? בגלל הסטטיסטיקה שיש יותר בעיה של נכסים של סקשנית, יכול להיות שבמיאמי זה לא יקרה, אוקיי? כי במיאמי אתה יודע, אזור חזק. אבל אתה מדבר על אזור שאתה קונה נכסים ב-$60,000, אל תצפה לגוד אנדינג. ברור, אוקיי, אז חשוב להבין, אוקיי, דבר ראשון, משקיע זר ישראלי, בדיפולט מקבל 60% בריפיינס, 65% ברכישה. היום בגלל באמת שיש, אנחנו עובדים עם מאות בנקים, הבנקים, זה לא היה קיים, 15 שנה של ריבית נמוכה, רדפת אחרי הבנקים. כאילו, וכל הבנקים היו פחות או יותר אותו דבר. ברגע שהריבית פתאום עולה, אתה יודע זה, אז אחד אומר, אוף בשקל, אחד אומר, בוא תקנה 2, תקבל 1 חינם. מתחילים מבצעים לצאת. אז, כן, אז הרבה מאוד לנדרים אומרים, וואלה, אתה יודע, נגיד ריפיינט צריך לחכות 6 חודשים, מי שמבין, 6 חודשים סיזנינג, לקבל את הלון טו ואליו, את שווי השוק, אז בא לנדר אומר, אתה יודע מה אצלי? 4 חודשים. קנית רק 4 חודשים, רק 3 חודשים, אוקיי. אפילו בלי דייר, אוקיי, רק שיפצת, תראה לי שזה מוכן לסחירות, בדרך כלל... מורידים סטנדרטים. כן, כן, אתה יודע, כאילו מי שבאמת לא מכיר, קניתם נכס עכשיו במזומן, קניתם אותו ב-100, שיפצתם ב-20, אתם רוצים עכשיו להוציא את הכסף לפי השווי שוק, צריך לחכות
בממוצע, אצל רוב הלנדרים, 6 חודשים, כן. מה שנקרא תקופת ייצוב, אוקיי? לשפץ, לפחות לשים חוזה שכירות, ואז אפשר להוציא את הכסף לפי שווי שוק. אז מה, הם לא אהבו את הסקשן 8, אתה בא להגיד? אוקיי, אז עכשיו דווקא הלנדרים, עכשיו לדוגמה, עשינו, דבדת קצת אחרי, בהתחלה התחלנו בשאלון, עשינו בין שאלון אינטראקטיבי כזה, שאנשים נכנסו באפליקציה וענו על שאלות וזה, אוקיי? ועשינו שאלון שהוא היה אמור לבוא אחרי הרצאת מימון, מה הריבית הכי טובה שהשגנו למשקיע ישראלי לאחרונה? אוקיי? התשובה הייתה 5.56. עם פוינטס או בלי פוינטס? בלי פוינטס, אוקיי? כן, לפני פוינטס, אוקיי? אז היום אנחנו רואים באמת הרבה מאוד לנדרים שהם מאוד תחרותיים, אבל מה מביא ריבית כזו, אוקיי? אז יש באמת את הפרמטרים שחשוב לדעת, מיקום הנכס. כמובן, אין לנדר שלא עובד בפלורידה. יש אולי 20% שעובדים בדיטרויט, לפני 5 שנים היה כמעט זירו, אז היום 20%, וגם בדיטרויט יש נכסים של 50-80, שאת זה רוב, לא רוב, רילנדרים לא עושים. למה במיוחד... אבל כשאתה מדבר על 50-80, זה לא לקנות דירה, אני מבין, זה לקנות את כל הקומפלקס עם 100 יחידות כאלה. לא, לא, לא. דירה ב-50? אנשים... ומקבלים על זה משכנתה של 65%? שמע, אתה יודע, יש הרבה... $30,000 יש הרבה חבר'ה בישראל, לא יודע, חייל משוחרר וזה שיש לו 50-80. כן, אבל רק הקלוזינג, כמה לכל הכל מסביב של זה? רגיל, אתה יודע, 5-6%. לא, אבל מה הבעיה? אוקיי, לנדר לא יעשה מימון לנכס ששווה פחות מ-$100,000. למה? אוקיי, כי משקיע זר קנה במזומן ב-50, אוקיי, השביח קצת, עכשיו שווה 80. אוקיי? הוא מקבל בדיפולט 60%. מתי הוא יקבל יותר? אנחנו נגיד עוד מעט פרמטרים מתי הוא יקבל יותר. אוקיי? אבל בדיפולט באזור נחלש, וזה מה שהוא יקבל, ואולי גם את זה הוא לא יקבל, כי הרבה לנד. עכשיו, מה קורה? שנכס שווה $100,000? אתה מוציא $60,000, 60%. 60,000 זה פחות או יותר המינימום של המינימום. תחשוב, לנדר שמקבל 1%, מה זה $600? לעשות הלוואה של $5 מיליון במיימי, ו$80,000 בדיטרויט. אותה עבודה. אותו עבודה. אותו גם דרך אגב כברוקר למכור את הנכס הזה ולמכור את הנכס הזה עם כל הבירוקרטיה והטפסולוגיה, זה גם כן אותה עבודה. עבודה. וזה הסיבה נכון. שאני עשיתי נכון. שיפטינג בזמן האחרון רק לנכסים שהם נכון. מעל $500,000. אז אנחנו בינתיים, אני לא יודע, אנחנו פורום, רוצים לעזור לכולם, אז באמת רוב 70% מהחבר'ה באים עם הלוואות עד $200,000. הלוואות האלה לא רווחיות. אוקיי, אנחנו פשוט עובדים על ווליום, יש לי 14 איש על משכורת, מריץ להם את העבודה. אוקיי. משווה בין כמה לנדרים ומביא להם את העסקה. כן, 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 אנחנו ממפים את השוק, מביאים לפחות 10 הצעות. תגיד, שאלה, אם אני הולך עכשיו ללנדר מקומי, שיודע להתעסק עם משקיעי חוץ, אתה תהיה יותר תחרותי ויותר מעניין ממנו? אז אני אגיד לך איך אנחנו עובדים, אוקיי. ואין שום התחייבות בכלל. משקיע שבא אליך קונה נכס, אוקיי? אני לא מדבר בתקופת הקורונה המטורפת, שמכרו בלי אינספקשן, בלי משכנתה, בלי הכל, אוקיי? עושה אינספקשן? ברור. נכון? קונה נכס ב... ממליץ תמיד ללקוח. עושה נכס ב... $500,000, אוקיי? לא מדבר על ה-4.9. $500,000, היום זה סטנדרטי, פעם זה היה יוקרתי, היום זה... קונה משהו בייסיק. קונה משהו בייסיק, $500,000. עושה אינספקשן ב-$500. לגמרי. נכון? עושה אפרייזל ב-$600,000-$700,000. מה שאנחנו עושים, אנחנו ממפים את השוק. אוקיי? אנחנו ממפים את השוק. לנו כל מיפוי כזה, 14 איש, זה 7 ימי עסקים של עבודה. אוקיי, גם במערכת הטכנולוגית וגם באמת לפנות, הצוות שלנו בא ופונה לכל לנדר, למה שיטה קפיטליסטית, הצוות שלנו מעבר למשכורת מתומחר עם בונוסים. אוקיי? אם הם השיגו לפחות 10 הצעות, קיבלו את הבונוס המקסימל. זה מחלקת האוקשן, יש לנו 2 מחלקות אוקשן. הם תגיד, הלנדרים לא מתעייפים מלתת לך הצעות אם נגיד אתה לא משתמש בהם יותר? כל פעם הצעה, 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 אין עסקה, אין עסקה, אין עסקה, הוא לא בסוף אומר, טוב, תשחרר אותי, אני לא רוצה. לא, שמע, לנדר שהוא היום הלנדר נסיך, מה שנקרא, לנדר כוכב. בטח זה אחד, שניים שמקבלים את כל העבודות כל פעם. אבל כל חודש זה משתנה. כל חודש זה משתנה, וכל זמן... למדו אתכם, מכירים אתכם, יודעים. כל זמן הקריטריונים משתנה. כמו לדוגמה שהיום ההלוואות באמת הכי זולות, אוקיי, הלנדרים באים שנותנים את ה5%, אומרים, היום אנחנו לא עושים סקשן 8, כאילו 50-50, אוקיי? למה לא עושים סקשן 8? פר קייס, אוקיי? כי... שאלנו, אתה יודע, אני כל הזמן לומד כמה שאתה עושה הלוואות, אתה יודע. וזה המון יתרונות ללנדרים. כן, אז סטטיסטית, סקשן 8, יותר תיקונים, משפחות יותר קשות, אוקיי? ומאה הלוואות עם סקשן 8 ומאה הלוואות בלי סקשן 8, הדיפולטס בהלוואות של הסקשן 8 הרבה יותר גבוה, אוקיי? וגם הרס הרבה יותר של הדירה, והשכונות יותר קשות, אוקיי? אבל... אתה מדבר לנכס שנקנה עם הדייר, נכון? כי אם אתה קונה נכס ריק ומחרת אתה מזכיר אותו, הם לא יודעים מזה, אתה לא מדווח להם, זה לא מעניין אותם. שמע, כשאתה בא לעשות ריפייננס, אתה צריך להראות שהנכס מוסכם. אתה לא יכול לעשות ריפייננס ריק. למה? כי זה DSCR. ברור, אתה צריך להראות את ה... לכל הלקוחות הישראלים זה רק תמיד יהיה DSCR? כן. לא תעשה על בסיס ההכנסה שלהם בישראל. עשינו כמה, זה הרבה יותר ארוך, הרבה יותר מורכב. DSCR אתה יכול לגמור ב-14 יום, אוקיי? זה הרבה יותר קל מהלוואה של אמריקאים.
אמריקאי, כמו שאתה בטח יודע, אני פשוט מדבר לצופים. אוקיי, אמריקאי, אני, הלוואה האחרונה שעשיתי לפני 3 שנים שעוד הייתי שכיר, אמרתי, ננצל את זה שאני שכיר, זה, אוקיי? דבר ראשון, 3 שנים מיסים אחורה, אוקיי? ואתה חותם, אתה מחכה עד שזה יגיע. כל עוד הייתי שכיר, כל חודש להביא מכתב מעבודה שאני עדיין עובד. אוקיי? להביא את הפייד סטאב, כל חודש שעובר, 11 חודשים, כל חודש שעובר, בוא תביא את הכל. כל הנכסים שיש לי, וזה עשרות נכסים בארצות הברית, ונכסים בישראל, לתרגם את כל המסמכים מישראל, אוקיי? של המשכנתא, של הביטוח, של הארנונה, הכל לתרגם על כל נכס, להראות חוזה שכירות מתורגם, להראות הכנסה מתורגמת, זה הלוואה של אמריקאי, אוקיי? וכל הנכסים בזה, למה? בודקים את ה-DTI, אוקיי? את יכולת ההחזר שלך. עכשיו, מה קרה? בקורונה שהריבית הייתה 0, אוקיי, ואני מחזרתי את כל הנכסים על 3%, שגם זה שהשוק לא קורס, מה שנקרא, לא קרס בגלל שאלה, הדבר ראשון, אחוז מטורף של רוכשים, נראה לי זה 60% ומשהו באזורים של מיאמי, קנו במזומן, אוקיי, אז הם לא לחוצים על משכנתה, למה? ויש לנו לקוחות כאלה, מכרו בית בסיאטל ב-$3 מיליון. באים למיאמי מלאכים עכשיו, עם 3 מיליון. ואז הציעו שם הבית, כמו שדיברתי, ב-$400,000. אני זוכר, דיברתי עם אנשים כאלה, ישראלים. מהאקוויטי שהם משכו כבר, הם... כן, יש לי חבר שעבר, שעובד בפייסבוק, עבר זה. אמר, שים עוד $100,000. אתה מבין, אתה בא בתור זה, אתה אומר, מה $100,000? כאילו, אני אמרתי, אתה יודע, זה אתה אומר... למשכורת שנתית שלו, הוא מכסה את כל הבית. כן, כן, אתה יודע, אני לא יודע, דיברתי, תוסיף לו עוד 5, תוסיף לו עוד 10, תוסיף לו עוד 20, יואו, אני שם עוד 20, וואי, איזה בזבוז. אני הגשתי פעם אחת 100,000 מעל, בית של 750, הגשנו 850, זה הדיל, אמרו לה, תודה רבה, we got better offers. כן, על 100,000 מעל, לא חוזרים אליך. לא חוזרים אליך. לא אפילו אמרו תודה על ההצעה. עכשיו, מה קורה? אני עשיתי כל הנכסים שלי, עשיתי ריפייננס על המינימום, על 3%. אני בחיים לא אמכור אותם. בחיים. עכשיו, מי מוכר בתקופות האלה? מי שחייב. נכון. גירושין לא עלינו, פטירות לא עלינו, אתה יודע, ירושות. משפרי דיור, אוקיי, גם אנחנו, המטרה שלנו הייתה באמת לעבור, לא יודע, לבית יותר גדול. אתה בא ואתה אומר, אני לא שווה את זה. זה לא שווה את זה. לא שווה את זה. אני באותה סיטואציה, יש לי 3 חדרי שינה, אנחנו עם 2 ילדים. אני אומר, בא לנו עוד חדר שינה רביעי, בא לנו, מתאים לנו, אבל מה עכשיו נשחרר את ה-2.99 משכנתא שיש לי? אין סיכוי. ואתה תקנה למכור, ותשלם מיסים, וקומישן, ועניינים. כן. בוא נשאיר את זה כבר. נכון. אני עכשיו עושה קונברשן לגראז' למשרד. שלושה ימים אחרי שאני לוחד, ב-13 לספטמבר, 3 ימים זה, אוקיי, הבאתי בגינה מין שד כזה גדול, הולך לפנות את כל המחסן לשם, עושה זה, כן, אתה יודע, אתה צריך להיות קריאטיבי, כן. כי אני בחיים לא אשחרר 3% בניון, לא משנה מה אני אעשה, אני אקנה עוד אחד, ואני לא אשחרר את זה. כן, אז בגלל זה השוק לא קורס, זאת אומרת, אבל ככל שהריביות עכשיו יורדות, ואנחנו רואים 5.5 לישראלי, אוקיי, שסגרנו, תבינו שאמריקאי מקבל עדיין... 5.5 זה מטורף, בלי נקודות, 5.5? בלי נקודות. זה לא אברג', זה חד פעמי או שזה אברג' עכשיו? אני מכיר 6.5, זו השאלה שלי. הצופים רוצים לדעת, אוקיי, איך אנחנו מקבלים ריבית הכי טובה בארצות הברית, אוקיי? אז מה שאמרנו, כל הלנדרים עובדים בפלורידה, אוקיי? מיקום הנכס, כמה שיש יותר לנדרים, יותר תחרות, אין מה לעשות. כמה שהלוואה יותר גבוהה, זה brackets, 100, 200, 300, 400, אוקיי? יש לי לקוחות... הלוואה יותר גבוהה יותר טוב, זה ריבית יותר טובה. כן, יותר תחרות, אמרנו זה אותו עבודה, נכון? בסופו של דבר. יש לי לקוחות שבאים ועושים מה שנקרא blanket loan, ודרך אגב, כל הנכסים האלה בדיטרויט של ה-70-80, אין סיכוי שתקבלו עליהם בכלל מימון. יש לנו לקוח כזה באינדיאנפוליס, שהיה לו 3 נכסים חזקים, לא יודע, 150-200. כי זה לא משתלם ללנדרים להתעסק. כן, ועוד 2 נכסים חלשים כאלה של $80,000. הגשנו את זה למעל 200 לנדרים, אוקיי? כולם לא הסכימו לעשות רק את השלושה, ולא את השתיים. מצאנו 2 לנדרים שהסכימו לעשות מה שנקרא blanket loan. עכשיו, הוא רצה את הכסף בכלל לבנות בישראל. אז מבחינתו, עכשיו, היה עדיף לו לבוא ולהכניס אותם, אבל בזמנו הוא קיבל משהו כמו 6.5, זה לפני איזה 0.5 שנה, עכשיו ירד, אוקיי? על השלושה. אותם 2 לנדרים, אוקיי? אתם, אי אפשר לצפות לאותו אחוזי, כי בסופו של דבר, הריבית וה-LTV, אחוזי מימון, משקפים סיכון, נכון. אוקיי? אז בסופו של דבר אמרו, אוקיי, נוסיף לך את השתיים האלה, עכשיו, הצוות שלי, בדיפולט אמר, אין סיכוי שיוקח נגיד ריבית של 7.5-8 לעומת 6.5, אוקיי? אבל לאותו משקיע, באמת בגלל זה, אחרי שאנחנו מביאים את כל, עושים את כל המיפוי ומגיעים לפחות ל-10 הצעות, ואז למעשה יודעים מה קורה בשוק. הלקוח לא מחויב, כן. הוא רואה מה שקורה בשוק, ואז הוא אומר, וואלה, מתאים לי, לא מתאים לי. כי כל 0.25% שינוי, זה 10,000 דולרים לאורך חיי המשכנתא, אוקיי? אז כאילו מיפוי כזה עולה 150 דולר. תבין, זה לא, זה כלום. כאילו אנחנו מסבסדים את זה. לנו זה עולה מעל 1,000 דולר, כי אני לא יכול אפילו לקמת את זה, 7 ימי עסקים ל-14 איש משכורת, אתה יודע, לפחות 1,000 דולר, כן. אז בסופו של דבר, אתה יודע, ממפה את הכל. עכשיו, אותו לקוח,
קיבל שתי הצעות של ריבית יותר גבוהה לבוא ולהוציא, הוא ידע שאם הוא לא יעשה את זה, הוא יתקע עם השני נכסים האלה לתמיד, כי הוא יעשה את השלושה, בחיים הוא לא יוכל לעשות את, את השניים האלה. Okay. אז עוד פעם, מיקום הנכס, נגיד פלורידה, אין בעיה. גיל הנכס, אוקיי, גיל הנכס אנחנו יודעים בפלורידה, מ-2002, הרגולציות אמרו שחייבים לבנות מבלוקים מבטון, אוקיי, אני יודע שאנחנו חיפשנו, כמו שאתה יודע, אנחנו הרבה זמן כבר חיפשנו, וכל הקורונה טרפת הקלפים, ראינו בית בבוקר רטון, לא מזמן, ב-$640,000. מציע, בית גדול. נשמע לי הוא בנוי מעץ. זה בדיוק הנקודה, זה בדיוק הנקודה. אוקיי, אתה בא ואתה... רוצים בטון, כן. אתה בא ואתה בית משנות ה-80, אוקיי? תגיד, אתה חייב גם 4-point דוח בשביל לקבל את ההצעת מחיר או שלא חייבים? כן, כן. אז חייב את ה-4-point. כן. עכשיו, שמע, אנחנו יודעים ש-80% מחברות הביטוח נעלמו כל הפרוד של הגגות, הרבה מאוד חבר'ה באו, הוציאו עריך וקיבלו גג חדש, הרבה חברות פשטו את הרגל. איין שפגע בחוף המערבי במיליון בתים, כל החברות ביטוח וכולי. עכשיו, באמת, חשוב להזכיר מה שקורה עכשיו בחוף המערבי. אוקיי, שעם כל ההתלהבות של הקורונה, המון המון בילדרים באו לנוף, פורט, קרפ, קורל וכולי. ועכשיו, ה-Days on Market הכפיל את עצמו, האינבנטורי. יש פרמיט, שזה פרמיט, 10,000 פרמיטים, שמה זה פרמיט? זה אומר של אישור בנייה, הבתים האלה יהיו מוכנים עוד שנה, שנתיים. כבר עכשיו יש הצפה באזורים האלה, אז יש באמת פאקט. יש הצפה תרתי משמע. הצפה, כן. אז זהו. אז חשוב באמת, מי שמשקיע בפלורידה, לא כל פלורידה זה גוש אחד. חשוב לבוא, במיוחד עכשיו. נגיד, אנשים שואלים אותי, איך השוק בפלורידה? מה זה, מצחיק? אתה חושב שאתה לא יכול לעלות על השוק בישראל, ופלורידה גדולה פי 30? יש חוף מערבי, חוף מזרחי, אזור גוש דן, שזה איפה שאני עובד, צפון פלורידה, ג'קסונוויל, יש מלא שווקים. כל אחד משחק אחרת לגמרי. טקסס לדוגמה זה 14.5 פעם ישראל. אין דין דלאס, דין אוסטין, דין יוסטון. ודלאס זה רדנקס, יורים בך אם מישהו נכנס לזה, אתה יודע, זה הכי רפובליקאים. אוסטין, דמוקרטים, הומלסים ברחובות, אילון מאסק, ושוטה איזה עם סטיב ג'ובס שכבר לא... ויוסטון זה בכלל שוק של מולטי פמילי, למה? כי יש שם סופות, יש שם הצפות, אנשים מעדיפים לגור בדירות, כאילו, שווקים שונים לגמרי באותו מדינה. בטקסס, בענקית, ובכלל, פלורידה מול טקסס, לדוגמה, טקסס לוקחים שדה טירס, באמת, יש אזורים בטקסס כמובן שהרבה עובדים וכו', אבל הזמינות למשל של אדמות, מיאמי הרבה יותר דומה לתל אביב, זה כבר פינוי בינוי. אין פה איפה לבנות יותר. כבר פינוי בינוי. הכל כבר בנוי, שוב, אני מדבר על אזורים טובים, אני קורא לאזור שאני עובד בו שזה מיאמי בדרום, בריקל, מיאמי, סאוט ביץ' בדרום, עד לפורט לודרדל בצפון, שבאמצע יש לנו את סאני איילס והוליווד וסרפסייד ואבנטורה, הלנדל, וכל האזורים האלה, ואני אוהב להגדיר את זה כאילו זה גוש דן של פלורידה, מהסיבה שזה המקום הכי צפוף, הכי טנס, תיירות. אנחנו היינו בשוק בבריקל. מטורף. פעם ראשונה, פעם אחרונה שהיינו שם. זה מנהטן עם איזה גביר טוב. שהיינו בקרוז, זה מה שאני אומר. אנשים איכותיים. זה כמו מנהטן, אבל יפה. שהורידו ובנו מחדש. ברמה גבוהה, בניינים, כל הבניינים שמשנות 2015 כל פעם שאני מגיע לבריקל, נפתחות לי העיניים מחדש, ואני נהיה שמח, ואני הולך ואני רואה אנשים, ואני רואה הרבה אקשן ומשרדים, וחנויות, ובתי קפה, הרבה הייטק, כן. והייטק, וסיטדל הגיע, ומייקרוסופט, זה מסורף. זה השינוי של באמת, של פלורידה ההיסטורית שהייתה אזור פרישה, ועכשיו פתאום יש שם מנהטן, יש שם משרדים. אני זוכר, אחד באמת מהלקוחות, בחור ישראלי עם סטארט-אפ, שאתה יודע, הוא אמר, אני בא ואתה יודע, אמרתי לו, מה, אתה בטח סטארט-אפ, אתה בא לניו יורק, כאילו, מה, חובה, כאילו, מה, זה המקום של הסטארט-אפים. לא, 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 זה השם שכולם חושבים, לא מבינים שכבר מהם. אז זהו, הוא אומר לי, לא, אני בא לבריקל. כאילו, ואני גם כן, עדיין לא הכרתי, אתה יודע, הכרתי את מיאמי טוב, אבל עוד לא הייתי בבריקל. ואז אמרתי, בריקל, שמיקל, כאילו, מה העניינים? ופתאום אני בא לבריקל, ואני אומר, אני צופה, אני חייב להגיד לך פה שאני צופה שמיאמי ובריקל הולכים לעקוף את ניו יורק בטירוף ובסיבוב, ודרך אגב, בכנס שלך, אתמול דיברתי... כבר היינו כתבה ששווי הנכסים בפלורידה עבר את ניו יורק. תקשיב, אני אתמול דיברתי עם אחד החבר'ה שהיו אצלך בכנס, והוא בונה בניו יורק, בוויליאמסבורג ובבושוויק, ובכל מיני שכונות טובות ואיכותיות שמשקיפות על מנהטן, עם סאבווי ועם אקשן, מוכרים חדש, חדש, בנייה חדשה בין 1,200 ל-1,500 לסקוויר פיט, ואני יכול להגיד לך שאני מוכר היום בבניינים טובים, חדשים, pre-construction בבריקל, בין $1,400 ל-$1,700 לסקוויר פיט, שלא נדבר על
בעניינים סופר מיוחדים, ששם זה גם מגיע ל-2000 ויותר. בוא נדבר על, על ההבדל, ניו יורק, פלורידה, אנשים לא יודעים. אומרים, וואלה, ניו יורק, אני אוהב, מבלה, אני בא. מכירים, מכירים את ניו יורק, במשך שנים, נכון? אומרים, מה, עפים על מנת, אומרים לי, תודה, ניו יורק היה תל אביב של... שמע, אני נהנה, אתה יודע, כאילו יש לי אנטרטיימנט, אתה יודע, מעניין לי, זה, מזג אוויר, שמע, גם בפלורידה יש את ה... כמו שאצלנו קופאים וזה, אבל נדלנית, אוקיי? יש מדינות דמוקרטיות, כחולות מה שנקרא, ניו יורק, קליפורניה וכולי, שם הנכס ולמעשה לא בבעלותך. משהו לא עובד עם משהו לא עובד עם המדיניות הזאת. הנכס לא בבעלותך. הנכס בבעלות הדייר. בסופו של דבר. אם הוא לא שילם, הוא יכול גם להתקע שם השנה. כן, אין לך מה לעשות. תבקש יפה, תתחנן, אולי הוא ישלם. יש לי חבר שעשה עלייה, אתה יודע, הוא לא יודע מה יהיה, צפונה, בית בקווינס של מיליון דולר, שם סוחר, עכשיו הוא שם סוחר ישראלי, והוא אמר, וואלה, סוחר ישראלי, אני יכול לסמוך עליו. מה הסתבר? שזה משפחה שסדרתית עברה בתים, תבין, זה מגעיל, כאילו, אתה יודע, ישראלים. משלמים חודש ראשון, מפסיק, סדרתית, כאילו זה הפטנט שלהם. תבין, נכנסים... בפלורידה זה לא יעבוד להם. עכשיו, כן, בפלורידה בא השריף ו... אני אתן לך דוגמה, הייתה לי דיירת. הוא כמעט בית הנכס. אני עושה... חצי שנה לא שימו לו. 9 שנים אני עושה נדלן במיאמי, ויאמר לזכותי ולזכות פלורידה, שבתשע שנים, כל מה ש... פעם אחת רק הייתי צריך לעשות אביקשן, להעיף דיירת. אז מה קרה? דיירת של, דרך אגב, הייתה סקשן 8, היא הפסיקה לשלם את הפורשן שלה, וברגע שהיא מפסיקה לשלם את הפורשן שלה, אפילו שזה רק 20%, במשך כמה חודשים ביקשתי יפה, נתתי לעזרה, ברגע שהחלטתי שזה לא מתאים לי יותר, ואני רוצה להעיף אותה, אז היא עשתה לי את כל מה שהיא יכולה לעשות, כל מה שביכולתה, בתי משפט, עניינים, בכתה, התלוננה, נננינננה, תוך 60 יום, הגברת הייתה בחוץ. ושוב, זה לא שזה קורה הרבה אביקשנים, אנחנו תמיד מנסים לבדוק את הדייר, לעשות לו בקאונט צ'ק, לקחת לו דיפוזיטים, לעשות לו אינטרוויו. זה עוד הבדל. כמה שאפשר. ברגע שהחלטנו... בניו יורק יש לך רנט קונטרול, אתה יכול one month deposit. בפלורידה אין לך את המגבלה הזאת. זה הכל תלוי demand וסופלי. כן, בפלורידה, הדופלקס שסיפרתי לך בקודם, אני לך דאבל דיפוזיט. אני כשקניתי את הדופלקס, הוא היה מוזכר באזור 2,400-2,500 דולר, כשקניתי אותו, עשיתי לו שיפוצון, העליתי לדיירים ל-5,200, כלומר העליתי ב-100%, כל עוד אתה יכול, שוב, זה מה שהשוק מקנה לך. אתה יכול לבקש גם לעלות ב-1,000%, אם לא ישלמו, לא ישלמו. אבל אין רנט קונטרול, אין מישהו שיגיד לך, מגביל אותך, אל תעלה, כן תעלה, זה לא יפה, זה מסכנים. אין את זה. עכשיו שוב, אנחנו לא לשכת הסעד, ולא תפקידנו עכשיו לממן מגורים בחינם לדיירים שלא רוצים לשלם. אני בתקופות האחרונות, כל עוד אני יכול, תמיד דאבל דיפוזיט. זה לא היה נהוג. אתה יודע, בדרך כלל... עכשיו, אני גם לא לוקח last month, כולם לוקחים last, first ודיפוזיט, אני לא מאמין ב-last month. שמה? כי מה קורה ב-last month? בסוף החודש, לא שווה כלום. הוא לא משלם לך את החודש האחרון, בום, נשאר לך רק דיפוזיט אחד. בא אליי מישהו, אמר לי, אני נותן לך 6 חודשים מראש. אמרתי לו, לא, תן לי חודש אחד מראש, 5 דיפוזיט. אוקיי, זה מה שאני רוצה. לא. מה עוזר לי שהוא, מה עוזר לי 6 חודשים? יעבור 6 חודשים, יפסיק שלם, מה זה יעזור? זה לא, מה, שיהיה לי יותר כסף עכשיו. יגיע חודש שביעי ואתה נתקע עם דיפוזיט אחד. אז בוא נדבר מתי כן ניו יורק. ניו יורק, לפליפים, כאילו, באמת, או חברה מאוד גדולה שמחזיקה מאות דירות, ואז היא יכולה באמת לשלוט בכמה דירות שלא מוזכרות. בן אדם שקונה נכס אחד, ניו יורק, פתאום אין לו, כמו החבר שלי, שפתאום, זה כמעט איבד את הנכס, 50,000 דולר חוב, הלך איתם לבית משפט, השופט בא ואומר, יש לכם ילדים וזה, מתי אתם רוצים לחזור? עוד 50 שנה? בסדר, אוקיי. בינתיים הוא לא מקבל כסף, אוקיי? ניו יורק באמת, לא יודע, מי שמרים בניין ומוכר אותו וכולי, אז יש באמת value. זה כמו תל אביב על הים, אתה לא מקבל גם התשואות מן הסתם מאוד נמוכות. מאוד נמוכות. גם במיאמי יש אזורים, אתה יודע, כאילו מן הסתם, של תשואות, ככל שעולים המחירים. והשכירות לא מדביקה. עכשיו במיאמי, אוקיי, יש משבר של עובדי סניטריה, שהם לא יכולים לגור, נכון? זאת אומרת, הרבה אחיות, רופאים, מנקים וכולי, שפתאום, אני זוכר שאני הייתי באיזו עסקה של מלון במיאמי, והעובד בתקופת הקורונה, והיא אמרה לי שמ-1,700 מעלים ל-3,400. זאת אומרת, זה נהיה אזור של בעלי ממון. נכון. טוני רובינס ו... ומי שלא יכול להרשות לעצמו, מתחיל לצאת לפריפריה, ולכן המחירים שעולים והאוכלוסייה שבאה הטובה, היא לא רק במיאמי עצמה, היא גם עולה לפריפריה. אנחנו מדברים על תל אביב שמכירים, אז כשתל אביב יקרה, עוברים לגבעתיים, עוברים לרמת גן, עוברים לפתח תקווה. פורצנט לוסי. הכל עולה. עד פורצנט לוסי, הכל הכפיל את עצמו, לפחות. אז הכל עולה, וכל אז באמת עולים. עולים לאזורים אחרים. וגם האוכלוסייה נהיית יותר טובה ויותר איכותית ברגע שהמחירים יותר גבוהים, ואם פעם אנשים היו משלמים 800-900 לסחירות, אז היום בשביל לשלם את הסחירות של 3.5-4, זה כבר אנשי הייטק, וזה אנשים שעובדים בבנקאות ובאזורים, בתחומים הרבה יותר איכותיים וטובים. איזה עבודות באמת אתה רואה? כי שמע, אני זוכר שאנחנו היינו בהופעה של אדיר מילר שבא לניו יורק, ואז הוא אמר לי, הגעתי למיאמי,
אני יושב בקהל, אתה יודע, עכשיו בדרך כלל הוא בא ועושה צחוקים, אתה רופא, אני שוטר, אני זה, אני זה, אוקיי, מה אתה עושה? נדלן, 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 לא, לא אומר צחוק. כאילו זה מצחיק, אבל אני אגיד לך איך זה קרה. כל הישראלים עושים נדלן. אבל אתה יודע למה זה, כי כל בן אדם שאי פעם שכר דירה הוא עושה נדלן. כל ישראלי הוא נדלני. זהו, בין זה לבין באמת. אמריקאים הם לא ככה, אמריקאים הם לא ככה. כאילו שאני פעם ראשונה הגעתי לארצות הברית ועבדתי, עשיתי איזה פרויקט מחשוב בניו ג'רזי, הייתה שם מזכירה. דבר ראשון, גיליתי שפעם אחת הייתה בווגאס, זה היה ההיילייט שלכם, ויש לה כסף, כאילו בעלה היה הייטקיסט, אוקיי? היא העדיפה להוציא, קנתה פסנתר ב-$20,000 שמנגן לבד, אוקיי? וקנתה בכלל, כל המונח הזה היה שיש לה בית נופש בצפון ניו יורק ובית נופש בפלורידה, שהם לא גרים בו. אני בתור ישראלי, הרי כל ישראלי ברגע שיש לו עוד נכס, רנטל, פאסיב אינקאם. אבל היא לא נגע ואני אשאיר את זה רק כל הזמן. כי אמריקאים לא אוהבים שמזיזים להם את המגבת. אתה מבין? כאילו כל המנטליות הזאת של בית נופש, לא עובדים כלכלית. סקנד הום. אז כל הנושא, כל ישראלי הרי הוא נדלניסט, ויש הרבה ישראלים. אז בוא, איך התחרות מעניין אותי? זאת אומרת, אתה באמת יצרת לעצמך שם, והרבה דם, יזע, דמעות, חוכמה, מרקטינג וכו', ובאמת אתה מתברג עכשיו באמת עם כל החבר'ה האמריקאים. כן, סופו של דבר, כן, נכון? כן. מזמינים אותך לכל מיני פתיחות. אתה מדבר על התחרות בין כל הסוכני נדלן ובין כן. כל האנשים. זאת, איך סוזם? כי הרי סיפרת בכנס שאמרו לך מראש, ואני יודע, שמע, אני הייתי סוכן 3 שנים בניו יורק, שאני הגעתי עם סטארט-אפ. עכשיו, הגעתי ב-2010, תקופה הכי קשה. מהסטארט-אפ שלי לא יכולתי, הוצאתי, אתה יודע, היה לי 6 עובדים. הבאתי משקיע שאת כל הכסף הוא בזבז על, הוא עבר לפלורידה דרך אגב, מזמן, עשה בשכל. אז את כל הכסף הוא הוציא על משרדים בשדרה החמישית בשביל להראות בכרטיס ביקור ובאתר שלהראות לך, כי הוא בא מריטל, מעגלות וזה, ישראלי, ואז אתה יודע, הייתה למעשה תקופה מאוד קשה, אז עבדתי במקביל בנדלן, והבאתי, אתה יודע, דילים, אחר כך באמת עברתי בגלל הרקע הטכנולוגי שלי, עברתי למשכנתאות, FHA, קונבנצ'ון, ככה למדתי את התחום הזה לפני 15 שנה. אז אתה שואל אותי על התחרות, אז אני אגיד לך, אז קודם כל יש המון המון סוכני נדלן, רק בפלורידה, עכשיו עשינו סטטיסטיקה, יש כ-60,000 סוכני נדלן, רק בפלורידה עצמה. אם אתה שואל אותי, רק בקהילה שלנו, הישראלית, יש מאות, אם לא אלפי סוכני נדלן ישראלים. אז התחרות היא מטורפת, מאוד מאוד קשה, ולכן אני מרגיש שבשביל להיות באמת סוכן נדלן טוב, ברוקר טוב, שיודע לתת ערך ללקוחות שלו, אתה חייב לתת להם משהו, לתת להם ערך. אתה לא יכול פשוט ללכת ולחפש את ה-MLS, ולפתוח להם את הדלת, ולהגיש את ה... אני מרגיש הרבה סוכנים, אתה מדבר איתם, כל מה שהם עושים, המון. הם מצפים שאתה תעשה את העבודה. סגרתי עסקה עכשיו, כן. אני הצגתי את הקונה, מי שהצגה את המוכר, תקשיב, היא פעם אחת בכל העסקה הזאת לא תרמה, לא ענתה לשיחות טלפון, כל פעם הייתי מתקשר אליה, שולחת לי יודע, please text me, I cannot talk. כמה צהל אוטומט. פעם אחת היא לא ענתה לי, לא דיברתי איתה. מצפה שהלקוח ימצא את הבית. היא לא באה, תקשיב, היה כמה פגישות בבית, פעם אחת עושים showing, אחרי זה עושים inspection, אחרי זה appraisal, היו צריכים לתקן דברים, צריך לבדוק walkthrough, שהם תקנו את כל הדברים. איזה 5-6 פגישות היה בבית. פעם אחת הגברת שמייצגת את המוכר לא הילה בטובה להגיע לדירה, לראות בכלל מה קורה, לדבר, לחזור לטלפונים, זו סוכנת האברג'. עכשיו תשאל אותי איך היא קיבלה את הליסטינג הזה לפי מה שאני מכיר. כנראה קרובת משפחה, כנראה המוכר מבוגר, לא רוצה יותר מדי עכשיו ללכת, יש לה איזה בדודה, איזה שכנה, איזה בת שיש לה רישיון. שרבה כאלה, לפני שזה יוצא לשוק, בואי נתן לך את זה, כן. שלהוציא את הרישיון זה החלק הקל ביותר, זה לוקחים קורס, חודשיים, מוצאים רישיון, זה לא החלק הבעייתי. החלק הבעייתי זה אחרי שהוציא את הרישיון, אוקיי, מה עכשיו עושים? והרבה סוכני נדלן רק הוציאו רישיון, הם בכלל לא מתעסקים בזה, לא עובדים בזה, אבל ברגע שקרוב משפחה, לא נעים, לא כן נעים, לא נותן לה את הליסטינג, והיא לא יודעת לייצג אותו בכבוד, היא לא יודעת למקסם למוכר את הכסף, כמה למכור את זה, היא לא יודעת לתמחר את זה נכון, בטח לא negotiation ובטח לא תפסים, ולכן זה מאוד מאוד חשוב אם אתה שואל אותי, לקחת סוכן נדלן שבאמת חי, נושם, ושיש לו passion לתחום, שלא עשה את זה בשביל הכסף. אני דרך אגב כל עסקה שיש, אני רואה סוכנים אחרים, יש הרבה שעושים את זה מהצד, הרבה סוכנים שרואים עסקה, ישר במחשבון כמה יוצא לי הקומישן, אני לא מסתכל על זה, זה לא מעניין אותי, אני לא מעניין אותי עכשיו כמה יהיה הקומישן, ולהתחיל לחשב תיאורטית כמה אם יסגר, לא, קיבלתי עסקה, בוא נעוף עליה, בוא נהיה טובים, בוא נראה ללקוח, להוציא ערך ללקוח, להוציא ערך, להראות לו שאני פה בשבילו, וללמד אותו, ולהסביר לו, וגם להוריד אותו מעסקאות, אתה יודע כמה פעמים קרה שאנשים באו אליי עם עסקה מסוימת שהם רוצים, מצאו בזילו עסקה, יאללה, אני רוצה את הנכס הזה, בוא תעזור לי. ואני יכול לסגור לו את העסקה ולקחת את הקומישן ולהגיד תודה רבה, אבל אני בחיים לא עושה דבר כזה. שזה לא עסקה טובה. אני נכנס קודם כל לכל מיני מאגרים שלי יש, כל מיני תוכנות שמחוברות לקאונטי, שמגלות כל מיני דברים. אני אתן לך דוגמה, בית של 4 חדרי שינה, סליחה, עם בריכה, אני נכנס לקאונטי, אני רואה שבכלל זה רשום כ3 חדרי שינה,
והבריכה היא לא באמת נסתה עם פרמיטה, זה לא נחשב. ואת כל הדברים האלה הוא לא יודע, כי בזילו רשום... דרך אגב, גם במימון, באים אלינו הרבה לקוחות, נגיד בטקסס, שעובדים עם כל מיני ישראלים, שאוסיפו להם חדר פה, חדר שם, חדר זה, פתאום עושים יותר סחירות, ואז הם באים למימון. הלנדר, האנדרייטר, בא בודק את הנכס, הנכס לא חוקי. אוקיי, וזה גם מה שדיברתי בהרצאה, על כל המקרים שבהם למעשה... הסוכני נדל"ן יושבים ורושמים מה שבא להם בתיאור. אז זה מה שאתה אומר, זה מאוד חשוב. מאוד חשוב לבדוק את הדברים האלה. בסופו של דבר, הלנדר, אוקיי, אתה קונה את הנכס, אתה אומר, זה 5 חדרים, לא, אבל זה 3. ואז שאתה בא, באפרייזר, בסופו של דבר, לקבוע את שווי הנכס, בא ואומר, זה בכלל 3 חדרים. ואז את אותו נכס שחשבת שהוא שווה מיליון, בהלוואה יאשרו לך רק שווי של נגיד 700, כי הוא רק free bedroom. אז זהו, אז חשוב מאוד שיהיה לך באמת מישהו שילווה אותך, ושיראה לך את הדרך, ושיסביר לך המון פעמים, למשל, הייתי מוכר פעם דופלקסים, המון סוכני נדלן היו מוכרים בית מפוצל, בית פרטי, סינגל פמילי, שיום אחד פיצלו אותו לשתי דלתות, והיו אומרים, זה דופלקס. לא, זה לא דופלקס. לא, הם מתווכח איתי, אבל כן, זה שתי יחידות, לא, אם אין לך שני שעוני חשמל, למשל, זה מדד, לדעת שזה לא מדובר באמת בדופלקס, אלא בסינגל פמילי, ואז אתה נכנס גם ל-IMAP, שזה איזה תוכנה עם אקאונטי, ואתה רואה את הזונינג של האזור, ואז אתה בכלל אומר, אבל רגע, חבר'ה, זה זונינג לסינגל פמילי, איך אתה מציג את זה כדופלקס? יש הרבה גם גראז' קונברט לדירה, ואז אומרים, זה דופלקס או משהו כזה. אז תקשיב, זה משהו שמאוד מאוד חשוב כסוכן נדל"ן, כברוקר, לבוא ולהציג ללקוחות שלך, לתת להם ערך. תבין שיש לי הרבה לקוחות שהם גדולים ממני ב-30 שנה, הם התחילו לקנות נדל"ן שאני הייתי תינוק או שלא נולדתי, ובשבילי לבוא ובאמת לתת להם ערך ולעזור להם ולהסביר להם, לחסוך להם כסף, למנוע אותם מעסקאות גרועות, זה בעצם המומחיות שלי. אז איך המשרד שלך בנוי, אוקיי, ואיך הוא באמת שונה? אוקיי, ואיך באמת יצרת על עצמך את השם, ואיך הוא באמת שונה במשרדים אחרים, כאילו עובדים, עניינים, ואיך באמת אתה חי עם התחרות. אנחנו יודעים שיש כמה שמות שבאמת כל הזמן רואים ועולים בפורומים, אבל יש עוד עשרות מאות אחרים שבאים, אתה יודע, ומחפשים באמת איזשהו תחום. אני חושב שאחד מהבעיות בתחום הזה, שהחסם כניסה הוא מאוד נמוך. הוא אפסי, כמו שאמרת. זאת אומרת, יכול להיות פנסיונרית שהייתה מורה, ואז אומרת, עכשיו אני אהיה גם סוכנת נדל"ן, ואז היא זה. ואז תלוי באנרגיה שלה. אם באמת יש לה אנרגיה, היא תהיה טובה. אבל אם היא רק אומרת, אוקיי, בוא אני אעשה... אז אני אגיד לך, זו שאלה טובה. אז אני חושב שקודם כל, במהלך השנים, אני בניתי צוות שלפי דעתי, זה מאוד מאוד חשוב. כי נכון, יש אותי ואני ברוקר נדל"ן, ואני סוגר את הפינה של למצוא נכס, שזה לדעתי הדבר הכי חשוב שיש. כי כשאתה קונה נכס זול, מתחת למחיר השוק, בעסקה טובה, כבר הרווחת. מה יקרה אחרי זה? תזכיר, תגור, תעשה Airbnb, ריפייננס, כל מה שתעשה, אתה כבר מורווח ברגע שקנית טוב. נגיד הנכס שווה מיליון וקנית אותו ב-900, כבר אתה בסדר, אוקיי? אז זה להיות ברוקר, לדעתי, זה באמת, אני כאילו מנצח על התזמורת, כי פה זה מתחיל, גם הקשר עם הלקוח, למצוא את העסקה, להיכנס לחוזה, אנחנו עושים פה הכל, בניגוד לישראל, דרך אגב, אני יודע את זה כי הייתי לפני 10 שנים גם סוכן בישראל, בישראל אסור לך בתור סוכן נדל"ן לגעת בחוזה, אפילו אסור לך להשתמש, היה לי שאלה כזו במבחן בישראל, אסור לך אפילו כסוכן נדל"ן להשתמש במדפסת של המשרד שלך, בשביל להדפיס חוזה, כדי שלא תשנה להם דברים, שהם לא סומכים על הסוכנים בכלל. במיאמי, בפלורידה בכלל, הברוקר נדל"ן או הסוכן נדל"ן, הוא בעצם כותב את החוזה. זה חוזה סטנדרטי, אבל אני ממלא את כל הפרטים, מה נכנס, מה כלול, תנאים, תאריכים, סכומים, הכל. כמה זמן סגירה, תלוי... זה הסוכן עושה, ודרך אגב, סוכנים טועים בזה המון, המון, המון. כמה שזה חוזה מאוד סטנדרטי ופשוט. יש לי גם מישהי אסיסטנט שהייתה כותבת חוזים, גם אחרי 2 הייתי צריך לעבור על החוזה, כי פיפס אחד קטן יכול לשנות ולדפוק לקוח בכל כך הרבה כסף. כמה זמן יש לו אינספקשן, וכמה זמן למימון. המון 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 דברים. אני יכול לתת לך אפילו דוגמה אחת של עסקה שסגרתי ללקוח שלי, הוא קנה פנטהאוס באבנטורה לפני 3 שנים במחיר מגוחך $360,000. והם רשמו לנו ב-MLS, יש ברוקר אמרק, שרק הברוקרים רואים את זה, היה רשום שיש שם ספשייל אססמנט ל10 שנים, כפול $500, משהו, ספשייל אססמנט, כלומר רוצים לתקן את הבניין, לשפץ אותו, להחליף מעליות, לשנות את הלובי, היה להם תוכנית של מיליוני דולרים, והם רושמים לי את זה בברוקר אמרק, כלומר הם מצפים שהקונה ישלם את זה. בעמוד 13 בחוזה, בסעיף קטן שאף אחד לא רואה, אני סימנתי X, שאומר שמי שברגע שאנחנו נקנה את זה, הסלר חייב לשלם את הכל עם פול. באים לסגור. לא נשאר לו כלום. ביום הסגירה, המוכר פתאום כנראה קלט את זה, או התהפך על זה, לא יודע מה, פתאום הוא אומר לנו, חבר'ה, אנחנו לא שמנו לב שאנחנו חתמנו על זה שאנחנו, המוכר אומר לנו, אנחנו לא שמנו לב שחתמנו על זה שאנחנו צריכים לשלם את כל הספשייל. זה 50-60 אלף דולר, נראה לכם שנשלם את זה? אז אני אומר להם, אדוני, אתה לא יכול לבטל, זה מה שחתמת, זה מה שקבענו, זה העסקה, אתה לא יכול לבטל לי ביום לפני הסגירה. אז הוא אומר, טוב, אני לא רוצה לחתום. ואז זה היה קצת מבאס, אבל אנחנו לא ישראלים, לא פריירים. בית משפט,
תביעות, עניינים, התעסקות, long story short, אחרי 4, 5, 6 חודשים של בתי משפט, עניינים, עורכי דין, לא נעים, לא כיף, אבל אין מה לעשות, אנחנו לא יכולים לוותר על דיל טוב. הם גם שילמו את ה-Special Assessment, גם מכרו לנו את הדירה במחיר שהם הבטיחו, שזה היה $360,000, הם שילמו מתוך זה $60,000 ל-Special Assessment עבור הקונה שלי, שיקבל לובי חדש ומעליות חדשות וכל הדברים האלה, ועל כל עוגמת הנפש, סלש, עלויות משפט וכולי, עוד $50,000 לקונה שלי פיצוי. וכל זה, שזה סוף מעולה, בזכות X קטן בעמוד 13, שסוכן חדש לא מכיר את זה, לא מודע לזה, בטוח שלא היה מסמן את זה, כי הדיפולט, הברירת מחדל... אז זה באמת חשיבות של גם הסוכן הדלן. אז הסוכן הדלן לפי דעתי הוא סופר סופר חשוב, וזה עוד טיפ שיש לי, זה שאנשים לפעמים, פעם שהייתי חדש יותר, היו מתווכחים איתי על הקומישן, על העמלה. עכשיו, לא רק שהקונה לא שילם לי עמלה, הוא ביקש אם אתה יכול להביא לי משהו מהעמלה שלך של המוכר. הם לא מבינים שזה הפוך. זה טעות, זה טעות, אתה לא עושה את זה, כי אתה לא מבין שאני יש לי עכשיו הרבה קונים, הרבה משקיעים, אתה עכשיו יורד לתחתית ה... יש עיגול, אוקיי? תמצא את הדיל הכי טוב, תיקח לעצמך. ברור. אוקיי? אחר כך, אוקיי, סתם, דיל ששווה מיליון, מצאת אותו בחצי מיליון. אם יש לך את הכסף, תיקח לעצמך. אם אין לך את הכסף, תביא למשפחה. אוקיי? אם לא, תביא נגיד למעגל הבא, נגיד חברים. עכשיו, רוב הלקוחות לא יכולים להפוך למשפחה שלך, אלא אם כן, לא יודע, חותך פנויה וזה, אוקיי? אבל סביר להניח שלא. יכולים להפוך לחברים, דבר ראשון. אתה יודע, אז הבן אדם כבר, ברגע שיש לך קשר אישי ואתה עובד עם בן אדם, אתה יודע, והוא לא רק מתייחס אליך בתור, בוא תעבוד בשבילי, אלא בתור באמת זה, אוקיי? עכשיו, מה מעבר לזה? קומישן, בסופו של דבר, אוקיי, אז אותו בן אדם בא, אני באמת... אנשים לא מסתכלים על זה, הם לא מסתכלים, הם מסתכלים, שוב, אני לא מכליל חלילה, אבל יש את האנשים שמתווכחים עם סוכן נדלן על העמלה, הם פשוט לא מבינים עסקים. צריך הפוך. אני הדירה הראשונה שמכרתי... תפרגן לסוכן שאתה תהיה בראש סדר העדיפויות שלו. בבת ים, שקניתי אותה ב-400,000, מכרתי אותה באוקשן, באתי לאורך דין, עכשיו היה מקובל 1%, אתה יודע, זה לא כמו אחוזים בארצות הברית, באתי לאורך דין, אוקיי, אמרתי לו, אני רוצה למכור את הדירה הזאת כמו אוקשן, אוקיי, אני אתן לך 3%. אוקיי, הוא מכר לי אותה ב-800,000 אחרי חצי שנה. אוקיי, זה היה בדיוק ב-2008 שחששנו בישראל שיהיה את המשבר. כן. אנחנו יודעים שזה לא קרה, אוקיי? וזהו, ואז אתה יודע, אני... טוב, אני מחזק את זה עוד. תחשוב שאנשים שקנו עסקאות טובות והרוויחו בשנתיים 50% על הכסף, עשו 300,000, 400,000, 500,000 רווח, הסוכן נדל"ן קיבל $9,000, $10,000. את זה אתה מנסה לאכול לו, בשביל שבעסקה הבאה הוא יפנה לבן אדם אחר? תחשבו שיש עסקה... עשית לבן אדם 50,000 דולר, $200,000 רווח, יותר! הוא מסתכל לך על ה-2.5%. על הפיפס הזה. אז זה אבסורד, להפך. לפנק. תחשבו מעבר, נותנים 6, תיתנו 7, תיתנו 8, ואז הבן אדם בא ואומר, רגע, לך אני אתן. נכון, ותשמע, כשיש לי עסקה טובה, אז קודם כל, אנשים לפעמים אומרים לי, למה אתה לא קונה, למה אתה לא קונה? אז קודם כל, צריכים להבין שאני בסוף limited בכסף שלי. אני יכול להשקיע, לקנות דירה פעם בשנה במקרה הטוב. אתה במעגל הראשון. זהו, דירה אחת לקחתי, זהו, עכשיו יש לי 364 יום נוספים, למצוא נכסים טובים אחרים ולהעביר אותם הלאה. אז קודם כל, הרבה שואלים אותי, למה אתה לא קונה, למה אתה לא... אני לא יכול לקנות את כל מה שאני מייצר. אני מכרתי כבר ב-100 מיליון דולר, אני לא שם עדיין לקנות ב-100 מיליון דולר. חבל שלא קניתי את כל הנכסים, את כל כלל הנכסים שאי פעם, כולל שהייתי סוכן בתל אביב. תמיד ככה. חבל שלא קניתי את כולם. כל שוק שעבדתי בו. אבל כמה פעמים קיבלתי... פילדלפיה ב-2012, ג'קסונוויל ב-2015. אבל אתה יודע כמה פעמים קיבלתי טוקבקיסטים שפרסמתי דילים מטורפים ו-80 תגובות, אני רוצה פרטים, ותמיד היה כמה ש... בדרך כלל כאלה שגם לא מבינים, ואין להם את הכסף, ולא מהאזור, לא משנה, תמיד אומרים, יקר, סתם זורקים לך דברים, זה לא שווה, זה לא דיל. תמיד יש לי את האלה, עכשיו בהתחלה... לא שווה, בקריית שמונה יש בחצי מחיר. דוד שלי קנה, סתם ספרים לך סיפורים לא רלוונטיים מ-2010, שדוד שלי קנה יותר זול. קיצר, לא משנה, אז אני לא מתייחס אליהם. בהתחלה עוד הייתי טיפה לפני 11 שנה, הייתי טיפה נעלה, והיום אני צוחק, אני גם עונה להם יפה. לא בשביל לשכנע אותם דרך אגב, כדי שאחרים יראו מי פה הרציני והמבין עניין ומי הפחות. כי אחד כזה בא ומשפיע על אחרים ש... כן, כן, אבל תמיד אני עונה, תמיד אני עונה בצורה יפה ומכובדת ומקצועית, ואז כולם אחרי זה, פתאום אתה רואה שהתגובה שלי לטוקבק שלו מקבלת 40 לייקים, והוא כאילו צוחקים עליו. אז כבר למדתי איך להתנהל. בוא נעשה קצת rewind. אוקיי, דיברנו על זה שב-2002 התחילו באמת לבנות בבלוקים, אוקיי? ואחד מהפרמטרים, אוקיי, שאמרנו לקבל את התנאים הכי טובים, אוקיי, מיקום הנכס, גיל הנכס, מצב הנכס, אוקיי, מן הסתם ביטוח. אז באמת בפלורידה, מה שקורה בחופים, סתם לדוגמה, לא יודע, באזורים נגיד שאנחנו עובדים בהם במרכז פלורידה, שנכס חדש, אוקיי, נגיד נכסים חדשים, אתה גם כן עובד על בניינים, נכסים חדשים, ואז המרכיב הביטוחי, מה שדיברתי מקודם, נגיד בית $600,000 בבוקר הטון, שהבתים הם במיליון, מה קורה? אתה מתקדם לתוך העסקה, ואז ברגע שבדקת את הביטוח, אתה פתאום מבין שהביטוח הוא $14,000,
אוקיי, במקום 3,000. כן. ואז אתה מבין שכל הכסף שאתה חושב שאתה חוסך בזה שהבית יותר זול, הולך לביטוח, אוקיי? אז באמת, המרכיב הזה באמת של מיסים שאתה משלם וביטוחים. עכשיו, למשקיעים זרים, אוקיי? נזילות המשקיע. לנדר שנותן 5.5% רוצה לראות בין 3-12 חודשים של ריזרבס. מה, איזה ריזרבס? פיטיה. מה זה פיטיה? Principal Interest Taxes Insurance Association. קרן, ריבית, ביטוח, מיסים והוועד השכונתי, שזה ההוצאות שלנו. אוקיי, הוא רוצה לראות בין 3-12 חודשים, ככל שיש יותר ריזרב, הוא ירגיש יותר בטוח, הכסף הזה פשוט יושב בחשבון. ודרך אגב, טיפ, לכל הלוואה בארצות הברית חייבים חשבון אמריקאי, חייבים LLC, לכל הלוואה DSCR, המשקיע חייב LLC. עכשיו, הבנקים מסתכלים חודשיים אחורה. אוקיי, אז אם אתם חושבים לבוא ולפרוע את הקרן השתלמות שלכם יום לפני, יבואו וישאלו אתכם מה מקור הכסף, ייקח זמן וכו'. ברגע שהכסף יושב כבר חודשיים, אף אחד לא שואל אתכם מאיפה בא הכסף, מהדוד הזה, מתנה, עניינים וזה, כי הכסף כבר יושב בחשבון. אוקיי? עכשיו, הכסף הזה, הריזרב, יום אחרי שאתם סגרתם את ההלוואה, אתם יכולים להשתמש איתו. אוקיי? גם רוצים לראות בתוך זה, גם management ו-maintenance, שיש למעשה את הריזרב. ככל שיש יותר ריזרב, תנאים יותר טובים. מעבר לזה שאנחנו מגישים לקוח, אנחנו באים ובונים לו רזומה נדלני, אוקיי? של כל ההיסטוריה שלו, מה שלו בישראל או באירופה, בארצות הברית, המקצוע שלו, אם הוא אנליסט, אם הוא מהנדס, הסקילס שלו, ממש בונים את כל הרזומה והביזנס פלן. אוקיי? כי אין כמו רושם ראשוני, כשפונים ל-200-300 בנקים בו זמנית, אנחנו במשך 8 שנים, שכללנו כל הזמן איך להגיש את המשקיע בצורה הכי טובה. אוקיי, אז גם הביזנס פלן והניסיון שלו. הלנדרים ממש, יש להם מערכת של פרייסינג אנג'ין, למעשה שבשם מכניסים את כל הנתונים. ל-40% מהבנקים יש לנו בתור ברוקרים, יש לנו גישה ישירה. בגלל זה יש לנו לקוחות שאמרו, איך ביום ראשון אתם פתאום שלחת להם, הצוות שלנו שלח הצעה? פשוט הצוות נכנס לפרייסינג אנג'ין ומכניס שם את הנתונים. עכשיו, לפי הנתונים האלה, בסוף יצא ריבית. אוקיי? אז מה שאמרנו, כל הנושא של מיקום וכולי, גובה הלוואה, ככל שגובה הלוואה יותר גבוה, ריבית יורדת, התנאים יותר טובים, הריזרב, אוקיי? וגם הניסיון. ניסיון מ-0 ל-10, אנחנו מנסים לשפר את הניסיון כמה שאפשר, אפילו בן אדם שאין לו ניסיון, מספיק שנראה עבודה ועסקאות בישראל, ונעלו אותו מ-0 ל-3, או מ-3 ל-7, הוא כבר יקבל תנאים יותר טובים. וה-DSCR, הלוואות האלה נקראות DSCR, Debt Service Coverage Ratio, שמה זה DSCR? ה-NOI, ההכנסה הנקייה של הנכס, Net Operating Income, פחות ה-Management ו-Maintenance, לחלק לפיטיה. שפיטי אמרנו, Principal Taxes Insurance Association, כל ההוצאות, זה מאוד מקביל לקרדיט. בדרך אגב, קרדיט, באים הרבה מאוד ישראלים, אומרים, פתחתי חשבון בבנק אוף אמריקה, וולס פארגו, יש לי פייקו סקור של 780. פייקו סקור זה לא קרדיט סקור, אי אפשר להשתמש בזה. בשביל קרדיט סקור צריך סושיאל סקיוריטי, וצריך קרדיט. מה זה הפייקו סקור אם זה לא בקרדיט? יש שני חברות שונות, אוקיי, אחד בודק יותר תשלומים. איקופקס, זה פרי בורוז. הפרי בורוז, אוקיי, הם למעשה מדווחים להם את כל התשלומים, אוקיי, שהפרמטרים לקרדיט טוב, זה באמת הניצולת של כרטיסי אשראי, כמה זמן יש לך את הקרדיט. אני בשנייה שהגעתי לארצות הברית, מצאתי אתמול את הכרטיס הזה, רציתי לעלות לפורום תמונה מ-2012, secured card, מה שנקרא, באים לבנק אוף אמריקה, שמים $300 בצד, עשיתי ככה גם. ומתחילים ככה. לא מכירים אותך, לא סומכים עליך, גם על $100 לא תקבל קרדיט, שלם $100. שדרך אגב, 5 שנים אחרי זה קיבלתי את ה-social security, מחברים לך את ההיסטוריה. זה מה שיפה. כן, אז עדיף, אפילו... אז רגע, הפייקו סקור, למרות שאין לך קרדיט, אתה מקבל מספר, אז מה המספר הזה אומר בעצם? אז הפייקו סקור מודד למעשה פרמטרים אחרים, למעשה את הניצולת של החשבון, כמה זמן אתה משלם. אבל זה לא נחשב, זה לא קרדיט שאפשר לעבוד איתה? אי אפשר. בלי social security, אוקיי? בסופו של דבר, הדרך לבדוק את זה, להיכנס לקרדיט קרמה, אוקיי, אתר זה, צריך או VPN בארץ, או דרך שרת, או בארצות הברית. בקרדיט קרמה חייבים להכניס social. קרדיט קרמה עובד רק עם two boroughs, אז הוא לא כזה מדויק, אוקיי? הוא לא עובד עם, עובד עם Experian ועוד אחד, ובסופו של דבר מביא לך פחות או יותר את הקרדיט, יש פחות מ-680 קרדיט, עדיף... להיות ללא קרדיט. עדיף להיות ללא קרדיט, אוקיי? כן. Okay? כי עדיף להיות on the doubt שאתה בסדר, מאשר לדעת שאתה לא בסדר. מעל 740 זה כבר לא משנה, אוקיי? Okay? זאת אומרת 740, 760 זה כבר, משם זה כבר very good. מה משנה הקרדיט? אוקיי, okay? אנשים חושבים, וואלה אני אקבל ריבית מטורפת. בריבית זה משנה בערך 0.25%. ה-loan to value, אחוזי מימון. אפשר להגיע עם קרדיט טוב עד 80%. גם לישראלי. עד 80%. דרך אגב,
אוקיי, אז ה-DSCR, אוקיי, רק לסיים את ה-DSCR. DSCR בסופו של דבר נותן לי יחס של הכנסות מול הוצאות. אם זה 1, ההכנסות שוות להוצאות. 1.3 לדוגמה, 30% יותר הכנסות מהוצאות. יש לנו ישראלי שישר החליט לקפוץ על מולטי פמילי בשיקגו, אוקיי? השגנו לו בלי ניסיון loan to value של 75%, אוקיי? איך? בגלל הפרמטרים שכן אפשר לשלוט עליהם. יש פרמטרים שאי אפשר. אם אין לך קרדיט, אוקיי, רק אם תהיה אמריקאי וזה, אז יהיה לך קרדיט. ה-DSCR זה הנכס עצמו. הנכס עצמו, אם יש לו באמת את היחס הגבוה, והוא הביא באמת נכס עם יחס מאוד גבוה של הכנסות מול הוצאות, ובגלל זה אותו לנדר ראה את הנכס, והסכים לתת לו 75%, אפילו בלי ניסיון. Okay. אוקיי, אם היה לו ניסיון, הוא היה יכול אפילו לקבל תנאים יותר טובים. אז זה באמת הפרמטרים שחשוב. עכשיו ככה לקראת סיום, כל הנושא של משבר הקונדו. רציתי, אבל כן. שאלת אותי שאלה שלא סיימתי לענות עליה, אז שאלת אותי לגבי המשרד, מה מיוחד במשרד, והתחלתי לענות לך עליי, על הברוקר, שאני הסוכן ואני זה שמוצא את הדיל ואני מנהל את העסקה, אבל חוץ ממני זה לא מספיק רק את אייל מלמד, אז במהלך השנים אני הייתי צריך לצבור אנשים מאוד מאוד איכותיים, שישלימו אותי בכל אחד בתחום שלו. ראיתי שאתה מגייס ובאו לך צוות. נכון, אז יש לי, למשל... בווידאויים שלך פתאום אחרים סוגרים. אז קודם כל יש לי גם סוכנים כמובן תחתיי, כי אני לא יכול לעבוד על כל הדברים, באים אליי סחירויות, אז זה פחות אני, יש לי את עומר, ואם זה בתים באזורים מסוימים שאני לא עובד, אז אני שולח לסוכנים אחרים, אבל בנוסף לזה יש לי גם את כל הצוות המשלים, שמעבר לסוכני נדל"ן, למשל אני אתן לך דוגמה, להיות בקשר טוב עם אינספקטורים, אסתי של הטייטל מדהימה, שאני עובד איתה כבר, היא הייתה לקוחה שלי, אנחנו גם עובדים איתה הרבה עם הלוואות, ב-2016 הייתה לקוחה שלי, לדעתי היא פתחה ב-2017 כזה את המשרד טייטל שלה, ותמיד כיף לי לעבוד איתה ונעים לי לעבוד איתה, ויש לי גם אינספקטורים שאני עובד איתם, שיש לי כמה, כי לא תמיד אני צריך אינספקטור מהיום למחר, בשעה מסוימת, באזור מסוים, לא תמיד אני יכול לבנות רק על אחד, אז יש לי כמה, אבל שכבר אני בקשר טוב איתם, והרבה פעמים אני משתמש בדוח אינספקשן בשביל to renegotiate. ומאוד מאוד חשוב שהאינספקטור יבוא לקראתי, ואם אני צריך שהוא ידע גם מה לפרט. שהוא ידע קצת מה לפרט ומה להגדיל, ואם יש טווח של מחירים, מה להכניס שאפשר להחליף מזגן. יש אינספקטור יגיד 4,000, יש כאלה יגיד 6,000. אני מעדיף שהוא יגיד לי את ה-6,000 למזגן טוב יותר, כדי שב-renegotiation אני יכול קצת לעזור לקונה שלי, ואתה יודע, להוריד עוד קצת במחיר. אז אינספקטור זה חשוב להכיר, כמובן לנדרים יש, וכל מי שמסביב להביא לך לויר טוב במקרה, והחוזה קצת מסתבך במקרה של הלקוח שלי. אצלך גם יש את כל הצוות שבאת איתו לאקספו, פמליה. מה זה? באתי פמליה, אנשים חשבו שזה מאבטחים. אני חשבתי נסיך סעודי מגיע. אתה יורד במדרגות, יריד אמרה לי. קיבלתי כפיים. כן, אומרת לי, בוא נעייל. והיו שם כמה שהרימו לי שאני, זה יאמר לזכותם, חננל. חננאל בא והגיע שם כמה אייזק. שמע, יצרת לעצמך? וגילי גולן, גבר, וכולם התחילו ככה ממש, היה מדהים, מדהים. אתה יודע, היא אומרת לי, הוא ירד במדרגות, הרגשתי שאני יורד מהבואינג, מהמטוס. וואי, זה טראמפ. כמו שטיח אדום. שמע, באמת, אתה יודע. היה מדהים, היה מדהים. שהגעת, נכון, וזה. ומה שבאמת הכנסתי בשביל זה, אוקיי, כל הנושא של הקונדו, אז האנשים אומרים, וואלה, אתה יודע, ואני גם חשבתי, כאילו, אתה יודע, וואלה, יש פתאום ב-100,000 דולר קונדוז, אוקיי, אבל מה? חייב להגיד יש, על זה יש שנים, ביטוחים, נכון? מאז הקריסה של הבניין. אז זהו, אני חייב להגיד על זה מילה, כי אנשים, אתה יודע, פונים אליי המון ורוצים להשקיע, יש לי 100,000 דולר, אני רוצה להשקיע במיאמי, אתם חייבים להבין שהיום מיאמי זה כמו לבוא לתל אביב, עם 100,000 דולר, ולצפות לקנות דירה. מלונה. לא יקרה, כן. לא יכול להיות, אולי חנייה לאוטו תקבל. אלא אם כן יש קאץ'. כן, אלא אם כן יש קאץ'. צריך לשלם את זה 200,000 דולר. אז יש כל מיני בניינים, שזה לא כל מיני, זה המון. רוב הבניינים הישנים, באבנטורה, שנות ה-80. בנויים משנות ה-60, 70, 80. כן. או בתים פרטיים משנת 1954. זה בתים שהם מתכון לצרות, זה בור ללא תחתית של הוצאות. הם לא מבלוקים של בטון, הם... אני שואל את הלקוח, למה אתה קונה? בשביל לספר בארוחת שישי שיש לך בית במיאמי? לא, אם אתה הולך להוציא על זה כל כך הרבה כספים של תחזוקה והוצאות, עדיף לא להיכנס לזה מראש. ולכן אני תמיד אומר ללקוחות שלי, או לקנות דירה חדשה בבניין חדש עם וורנטי, גם אם תשלם קצת יותר, אבל תתקבל שקט נפשי ללפחות 20 שנה ראשונות, אז זה אופציה מעולה. או לקנות בית, קרקע, במצב טוב, כמובן אחרי בדיקת אינספקשן, לדעת לאן אתה נכנס. לא תמיד זה יהיה במצב מושלם, אבל אתה יודע, ואתה עושה negotiation, למשל אתה יודע שהגג לא טוב, בסדר, לפחות אני יודע, נחליף, נסדר. אבל אתה יודע, ואתה לא תלוי באסוסיישן, אני הייתי לפני שבועיים בפגישת ועד, באחד הבתים שאני מנהל, והלכתי לאסוסיישן, ותקשיב, זה גן חיות, אנשים מתחילים לריב, וצעקות,
וזה, וכל אחד רוצה משהו אחר, ואין כסף לאנשים לפעמים לשלם את הספיישל אססמנט. הרבה פעמים יש זקנים שיושבים שם. כן, ואז זה נופל על אנשים אחרים. זה בא להזכיר, זה כמו קור בניו יורק, שלא נותנים לך להזכיר את הדייר הזה. אז עצם זה שזה לא בשליטתך, ופתאום אתה תקבל מכתב לבית, בוא תשלם לנו עכשיו 40 אלף דולר, כי החלטנו להחליף את הביוב, אני לא רוצה הפתעות כאלה. אני לא רוצה הפתעות כאלה. אני רוצה להיות אדון לעצמי, ואם יש בעיה בצנרת, אני נמצא את הפלאמר בזול, אני אעשה סקר שוק, ואני נמצא מישהו שיחליף לי את זה בזול, ואני לא עכשיו אשלם 40 אלף דולר שאיכשהו מתמסמסים להם, ונמסים להם ומתעדים, כי זה יוצא לכל מיני תשלומים שלא הכרחיים. ולכן אני עוד פעם, או בניינים חדשים, דירות חדשות, בתים חדשים, brand new, warranty, קבלנים והכל, או לקנות בתי קרקע במצב טוב, שאתה גם מקבל את הקרקע, והקרקע במיאמי היא רק עולה ועולה, ובלונג טרם היא תהיה שווה הרבה. אבל להימנע מאוד מדירות משנות ה-60, 70, 80. בוא נדבר באמת יתרונות של ניו קונסטרקשן. שנינו עובדים בפלורידה, אנחנו גם עכשיו ממוקדים, אנחנו עובדים נגיד ביוקאלה, סברינג, כל האזורים האלה. אוקיי, בתים הרבה יותר נגיד זולים, אתה יודע, אזורים יותר מרוחקים. ואתה עובד בניו קונסטרקשן של למעשה בניינים. אז דבר ראשון, יתרון של ניו קונסטרקשן, אתה יודע בדיוק מה אתה מקבל. כשאתה קונה בית משנות ה-60-70, אתה פותח את הקירות, פתאום החשמל ישר, אלומיניום. הפתעות לרעה. כן, הרי בשביל לקבל ביטוח טוב יש מה שנקרא 4-point, אוקיי, שזה ה-HVAC, Electric Plumbing Roof, אוקיי? עכשיו ברגע שאתה באמת קונה משהו חדש, במיוחד בבניין אין לך את כל ההתעסקות הזה בכלל, כי אין לך גג. אתה קונה חדש, אני אגיד לך את היתרונות. קודם כל אתה מקבל חדש, יש לך שקט נפשי. דבר שני, כל ההוצאות ועד בית HOA מחושבות לך, לא תקבל הפתעות. עכשיו העלו למשל אצלנו את הביטוחים בפלורידה, ויש עכשיו חובת רזרבות בכל הוועד בית, ולכן פתאום אנשים שהיו רגילים לשלם 600 דולר ועד בית, חיו עם זה בכיף, פתאום עלה להם ל-1500. עלה להם ל-1500, הוא לא יודע לשלם את זה. אנשים שעברו לפנסיה. אז לכן אני לא רוצה את ההפתעות הרעות האלה, ולכן אני אומר, בפרי-קונסטרקשן יש לך המון יתרונות. עוד דבר זה שאתה יכול ליהנות מעליית ערך, אם אתה קונה נכון, בבניין, בשלב מוקדם, עם יזם טוב, ואתה מהראשונים לקנות, אז האחרים שיבואו ויקנו, המחירים יעלו. כמובן זה לא בכל בניין, זה לא כלל אצבע, זה כל מקרה ספציפית לגופו, חייב להיות באזור טוב. אמרת שאפשר להיכנס ולבטל ולקבל את זה. אז זה גם משהו יפה, למשל יש לי עכשיו בניין שאני מוכר בהוליווד, נקרא One Hollywood, שזה בניין שהוא הולך להיות מאוד מאוד יפה ויוקרתי וטוב במחירים בין 400 ל-800 אלף דולר, והיום אנחנו נמצאים בשלב מאוד מוקדם שנקרא Reservation. כל מה שאתה צריך לעשות בשביל לשריין דירה עם המחיר של היום, זה להעביר 30 אלף דולר לטייטל קומפני, חשבון נאמנות בטוח, ובעצם הם משריינים לך את המחיר של היום, ככל שימכרו עוד ועוד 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 דירות, המחיר יעלה. ואני פה האיש שטח שלכם להגיד לכם איפה זה עומד. ואם אני אגיד לכם שזה לא יתקדם וזה לא עולה, בוא נחפש משהו אחר, קחו את ה-30 אלף חזרה, לא עלה לכם דולר. אבל אם זה כן מתקדם, כמו שקרה לי בכל הפרויקטים האחרים, ופתאום זה עלה מ-600 למיליון דולר תוך שנה, אז תפסת לכם מחיר טוב, ופה הרווח שלך. זה הרווח שלך. בלי שהתאמצת, לא עשית פליפ ושיפוץ וקונטרקטור ופרמיטים, וברחו לך קבלנים. חסכת את כל זה, פשוט קנית נכון, בשלב מוקדם, במקום טוב, וגם אתה לא לוקח את הסיכון של אולי לא, כי זה fully refundable. כן. אז זה משהו שאני לא מבין, למה לא? כאילו זה אפס סיכון. וטיפ נוסף ככה לקראת סיום, בכלל, מה שדיברנו על 2002, שבתים מבריק. בפלורידה, נגיד בתים ישנים, יש גם את כל הנושא של הטרמיטים, יש סופות, אוקיי, שוריקנים, חוף מערבי, חוף מזרחי וכו'. הבתים הישנים מבחינת הביטוח, אוקיי, שלא בנויים מבלוקים של בטון, גם הטרמיטים אוכלים את הבתים, גם לא עמידים בשריפות, לא בידודים, רעש וכו'. גם דיירים אוהבים בתים חדשים, נשארים יותר זמן. נכון. החומרים שבוחרים אותם, הרצפות, למשל אם בית ישן יש לו שטיחים, כל דייר צריך להחליף את השטיח. ברגע שקונים לוויניל פלורינג, קונים מרבל פלורינג וכולי, גרנית במטבח, שיש וכולי, זה חומרים שהם הרבה יותר עמידים נכון. לאורך זמן. הביטוחים יותר זולים בגלל שזה בית יותר חדש, ועמיד כמובן באוריקנים. כאילו הבניינים החדשים, הבתים החדשים עמידים באמת נכון, בסטנדרט. חדש, הסטנדרטים גם כל הזמן משתנים של הבנייה. נכון. כן, okay, טוב, יאללה, נראה לי שכיסינו הרבה נושאים, אז תודה רבה לאירוח. איזה כיף שהצלחנו. אוקיי, ממש לפני הטיסה, אתה ממש עוד ביומיים. יאללה, תודה רבה חברים, תמשיכו לעקוב, הרבה תכנים, הרבה תוכן. חברים, אהבנו. אייל מלמד, ליאור לוסטיג, נדלן ולעניין, נתראה. יאללה.